שעועית ירוקה עם בצל ברוטב עגבניות ותבלינים, מנה טעימה וקלת הכנה, תוסיפו ליד זה אורז או פירה או פסטה, ויש לכם ארוחת צהריים מאוד טעימה וקלת הכנה, בתיאבון. אני מחממת סיר, בתוך הסיר אני שמה כ-4 כפות של שמן, שמן קנולה, בערך 4 כפות, 1, 2, 3, 4. עכשיו אני חתכתי גם 2 בצלים גדולים, חתכתי אותם לקוביות, אז השמן שלי חם, אני פשוט מוסיפה את הבצלים. ואני בוחשת. אני נותנת לזה טיגון של משהו כמו 5 דקות, עד שהבצל ככה אני הופך להיות שקוף, ואולי קצת הזווה קלה, לא צריך יותר מדי. אז מדי פעם לפחוש, לא לפקוח, שזה לא יסרף לכם. לאחר משהו כמו 5 דקות הבצל שלי קצת התרכך וטיפה קיבל צבע. אני עכשיו רוצה להוסיף תבלינים, אז אני מוסיפה כמון כחצי כפית, אני מוסיפה פפריקה מתוקה, כפית שלמה, אפשר גם כפית וחצי, כורכום, אני אוסיף משהו כמו חצי כפית, או לפי הטעם כמובן. אני מוסיפה קורט של פלפל שחור. אני אוסיף גם פפריקה חריפה. מי שרוצה להוסיף שום, זה הזמן להוסיף שום. עכשיו אני מערבבת את זה משהו כמו חצי דקה, עד שהתבלינים ישחררו את הארומה. לערבב כל הזמן כדי שהתבלינים לא יישרפו לכם, זה מאוד חשוב, אחרת אם נשרפים התבלינים זה פשוט לא טעים. זהו, התבלינים שלי כבר מריחים, כמה מריחים את התבלינים שהם מאוד טעימים. יש לי כאן כ-4 עגבניות שחתכתי לקוביות, אני מוסיפה וישר מערבבת, חייבים. אני מוסיפה גם קופסה אחת של עגבניות חתוכות, 400 גרם. אני ממלאה חצי קופסה במים ואני שופכת. או לפי הצורך, חצי קופסת מים. אני מוסיפה מלח, משהו כמו כפית של מלח, חצי כפית של מלח, את זה אני מערבבת. אני אוסיף גם סוכר לאיזון טעמים, איזה כפית של סוכר או תחליף של סוכר לאיזון הטעמים. אני מוסיפה כף גדושה של רסק עגבניות. אם חסר לכם נוזלים אז אפשר להוסיף. אני נותנת לזה להתבשל משהו כמו 2 דקות ואז אני אוסיף את השועית הירוקה ואנחנו ממשיכים בבישול. לאחר כ-2-3 דקות של בישול, יש לי כאן רוטב סמיך, בודקים שהוא טעים, מוזן. אני לוקחת שקית וחצי של שועית ירוקה, אתם יכולים גם שועית, שקית אחת וגם יהיה בסדר.
אני מערבבת את הכל. זהו, אני מבשלת את זה משהו כמו 10 דקות, רבע שעה, שהוא יצריך להיות רכה, אבל לא יותר מדי. וזהו, ויש לכם פשוט שועית טעימה בקלי קלות, תוסיפו ליד פירה או אורז לבן, וזה מאוד מאוד טעים השילוב ביניהם. זהו, נמשיך בבישול. שועית ירוקה עם בצל בעוטף עגבניות ותבלינים, מנה טעימה וקלת הכנה, תוסיפו ליד זה אורז או פירה או פסטה, ויש לכם ארוחת צהריים מאוד טעימה וקלת הכנה. בתיאבון.